جريئة ونقلة نوعية في مجال الرياضة لم تشهده بلدي من قبل. ويميز هذا النوع من الرياضة بأنه سالم من العنف. أهلا وسهلا بالدكتور أكرم حسون خبير كنيست لشعبار روشعير من أهل مخللة كرميل والسباق في العطاء للفروع الرياضية. أهلا وسهلا فيك. حامل حقيبة التربية الثقافة والرياضة السيد عامر حسيسي. أهلا وسهلا. ونائب الرئيس السيد مرفوق قطور. أهلا وسهلا. وصاحب القلب الواسع والبيت الدافئ السيد إميل حمادي مدير مركز ثقافي. طبعا كلمة تقدير واحترام لكل الصحفيين والمصورين. طبعا في تغطية شمولية من جميع الجهات. أهلا وسهلا بكم. ورادات يا دايم سبورت تحرطي لا تسبيد تزروها شلا يريب ومشتاق سبورت زيو بعيد من سنة 1987 بإسرائيل. إنه سبورت عتي نتول أليموت إن بو مجاع فيزي ملي. إنه سبورت أشير التخنيكا لجباب مهبا 70%. يعني القضية مش قضية القوة إلا التخنيكا العدل. سبورت شر خشبة וזה מאוד חשוב, דוקטור אקרם, ואני מאחל לך שתהיה לא רק חבר כנסת עוד פעם לשר. לצערי במדינת ישראל, כאשר שואלים ישראלי על עולם הספורט של הורדת הידיים, התשובה היא האם יש ענף כזה בכלל. והופתענו לגלות שיש עשרות אלופי עולם מישראל. המדינה לא מכירה בענף הזה כספורט רשמי, ולכן יש מקום לחשוב אחרת, לתת לו את הרשמיות שלו, את התמיכה שלו, את כי אין ספק שהוא מתפתח, במיוחד גם מתפתח לאחרונה אחרי התחרות שהייתה באשדוד ובת ים ודימונה, פעמיים בדימונה שהוא היו קרוב ל-190 מתחרים בתחרות הזאת. بداية أدعو صاحب هذه الأمسية هذا السباق السيد نهاد بقدي تفضل. إن شاء الله يكون كثير يعني بس بروح رياضية وإن شاء الله يكون نجاح. كهل نخبات متخريم كريم كفوت كلو شلي لأريخ وتخين بإروع تخرطي زيو إن سفك شزوت فكسة בתחרות הספורט ביישוב שלנו. תודה לכל מי שתרם להצלחת אירוע זה. ערב מוצלח ומהנה. תודה. אני פה היום השופט שלנו. אתה רוצה מישהו בשביל להראות את ה... טוב, אני בגדול מסביר לכם לפי מה החוק פה. עכשיו, בהורדות ידיים, כמו בכל ספורט אחר, יש שופט. מה שהשופט אומר ומחליט, זה צריך להיות קדוש. עכשיו, אם מישהו צילם בווידאו על הטעות ובא לערער לשופט, הוא יכול לעשות את זאת דרך הווידאו, ואם הוא צודק, אז השופט מחליט מה לעשות הלאה. יכול לעשות סיבוב חוזר. עכשיו, בגדול... מיד, לא אחרי כמה יש דקות או עשר דקות. לא, מיד, זה נכון. זאת אומרת, יש קרב, אני קיבלתי נגיד פאולט על זה שהרמתי ואני טוען שלא, אם יש מישהו איתו שצילם שזה כן הרים, לא הרים, לא, בשבילו זה לא מקובל, אז הוא בא לשופט עם הווידאו, כי זה גם ככה בכל העולם, בא עם וידאו ומראה לו שאדוני, תסתכל, הוא בודק, ואם הוא מצדיק אותו, אז עושים סיבוב חוזר. עכשיו, כמה דברים לגבי החוקים של הולדת ידיים. שני היריבים עומדים אחד מול השני. יש פה שני ידיות, יד אחד על הידית. לא עוזבים את זה עד סוף הגמר, עד סוף התחרות. עד סוף הקרב. יותר מה? את היד על הידית לא עוזבים עד סוף הקרב.
אחד עומד מול השני עם כתפיים ישרות. זה השולחן, לא מתחילים ככה. אקול מברוק לסייד לוטפי נסרדין מוג'וד מענה הונה, הוא חז על אלוף ישראל פי רפע אל-אתחל מקום ראשון, נתמנה לך את תאופיח ולאלאבן. כדלק, כדלק לביטל התספיק ללוטפי מקן האוול פי רפע אל-אתחל ומקן الأول في الوسط العربي ومكان الثاني في العالم لكمال الأجسام السيد طمير عقود شرف كبير جدا وأنتهز الفرصة لأقول معنا إنسان غالي اسمه فادي لهياني اللي هو كبير في سلوكياته كبير في عطائه للبلد وأنا أقول إنه نحن معك فادي قلبا وقلبا للحفاظ معك قلبا وقلبا للحفاظ على الملعب لان نحن في امس المحاجه في امس الحاجه الى الملاعب ونحن قلبنا معك بكل فخر ادعو حامل حقيبه الثقافه والرياضه السيد عمر السيسي لترحيب اهلا وسهلا تفضل المدربين שלהם ברוך הבא ראש העירייה לשעבר וחבר הכנסת מרן רם חסון סגן ראש המועצה מרזוק חדור, אהלן וסהלן לג'מיע. אנחנו מתחילת הדרך אמרנו שתרבות נוער וספורט זה נושא חשוב שמוכרחים לפתח אותו ולקדם אותו, כך חושב ראש המועצה, כך חושבים כולנו, ולפתוח את הספורט לענפים נוספים, כי ספורט זה לא רק כדורגל, זה גם כדורשת, כדורעף, כדורסל, הורדת ידיים. כבר ערכנו פה אליפות ישראל בג'ו-ג'יסטו, האליפות הראשונה של ישראל. אנחנו נמשיך כך. כשפנו אלינו, כשנוהד פנה אלינו ורצה לארגן את האירוע הזה פה, נתנו את כל העזרה. כמובן, גם היום נמשיך לתת. ראש המועצה מאחל לכל המצלחה, הוא יהיה פה בהמשך הערב. אנחנו יודעים שהערב הזה יתארך ארבע שעות בערך, אז הוא יגיע לפה. יהיה גם לסיום להענקת הגביעים והמדליות. אנחנו כולנו כמעט היינו ספורטאים בצעירותנו ומעוניינים לקדם, שוב, לקדם את הספורט בדאלית אל-כרמל ולהפוך את דאלית אל-כרמל למרכז תחרויות ואירועים ספורטיביים. תודה רבה. كلمة لابد أن نسمعها من دكتور أكرم حسون السباق في العطاء في فروع الرياضة وطبعا المجال مفتوح لك تتبنى الفرقة أهلا وسهلا فيك دائما أنت مكرم ومعزز في أي مكان تفضل دكتور أكرم حسون يوحد مفتح بعلام رخشين له كفوت بكل مكان וזה כבוד לדאלית אל-כרמל שאנחנו מארחים אליפות מיוחדת בנוכחותכם כאן. אז ברוכים הבאים ואהלן וסהלן. ללא כל ספק מגיע תודה מיוחדת למשפחת אבו עמאר פוזי מקלדה, לבנים שלו, על זה שהם מקפידים בכל שנה להשתתף ולהוביל את שם דאלית אל-כרמל למקום מכובד בכל תחרות שמקיימים בדימונה, בדרום הארץ, בצפון הארץ. תבורכו וכל הכבוד לאביכם שתומך בכם ועומד מאחוריכם, זה כבוד גדול לנו כתושבים מדאלית אל-כרמל. אין ספק שמגיע תודה מיוחדת למתנ"ס, לאמיל ולכל העובדים, לעלי וכל מי שעוזרים כאן, למועצה המקומית, לראש המועצה, למחזיק תיק הספורט והתרבות ידידי עמר, לסגן ראש המועצה ידידי מרזוק שנמצא כאן ולכל התושבים שהגיעו כדי לעודד. ללא כל ספק ספורט מרחיק אותנו מדברים שליליים מאוד. אנחנו מקווים שכל היישוב תמיד ייתן ויקפיד לשתף את הבנים שלו בענפי הספורט השונים. אומרים ראש בריא בגוף בריא, ולכן אנחנו חייבים לחזק את הספורט, לקדם אותו, לפתח אותו, ולא רק בדיבורים אלא במעשים. עלי ביקש ואני אומר לך עלי, אני מעכשיו יארח בשנה הבאה ביחד עם המתנ"ס באחריותי כל העלויות. אנחנו נאמץ יום ספורט מכובד מאוד שיהיה ברמה הישראלית
לתפארת ולגאוות היישוב דלית אל-כרמל ומדינת ישראל. ללא כל ספק נתמוך בכם, נקדם אתכם. אני גאה להיות אתכם כאן, כי הספורט זה בנפשי, בדמי, ואני חושב כל אדם שהצליח התחיל דרך הספורט. אני מאחל לכם הצלחה, שיהיה לכם תחרות הוגנת, אחראית, כי בסופו של דבר אנחנו מתעסקים בספורט. ספורט זה דמוקרטיה, זה רוח ספורטיבית, וזה אחווה בין כולם. ברוכים הבאים. احمد ياسين من طمره اهلا وسهلا فيك ربيع مصطفى حلبي وسند منصور اهلا وسهلا فيك نبدا مع فرق الشباب ندعو للمثول هنا علي تخارم علي موجود اهلا وسهلا تصفيق طبعا احنا نحب نشجع كمان كل سند اسد המנצח הוא גל בקר, כפיים.